שמח לכולם, אוהדים בשמחה. היום החלטנו לקחת הפסקה מהעבודה, ובאנו לעשות את הנסקנן הכורדי. הנסקנן, זה משהו כמו המלאמח של התימני, אבל יותר משופר. והכורדים עושים אותו עם גבינה, ממולא בגבינה, ממולא בטרף. אם תרצו את המתכון של הנסקנן, אתם יכולים לכתוב לנו, אנחנו נעביר לכם. זה עושה את הטעם, החימה. אמא שלי הייתה שם את זה על הרצפה על שלוש אבנים בצורת משולש, שמה את העצים והייתה שמה את הסאג'. אנחנו, קשה לנו להתכופף, אז אנחנו עשינו פה איזה רמפה, שיהיה לנו קל. אני לא רק עולה, אני גם אופה. אנחנו עושים את היוגורט או לבן עם מים וקרח. הכורדים עושים את זה, קוראים לזה מסטאו. והם אוכלים את זה עם הנסקנן. העיראקים קוראים לזה קאדר. והתימנים עושים משהו יותר דק, הם קוראים לזה מלאווח. זה הנסקנן.